טוב, מה יש לנו כאן? דופק נופל, תעביר לי אזמל. אוקיי, מבצע פתיחת בית החזה. עוד מנות דם, עוד מנות דם! מאבד את החולה! עוד מנות... רגע, שנייה, טלפון. כן. כיף חלק, יא סלאם! יס, יס, אני קומינג. אח שלי, בהצלחה, תהיה חזק, אני חייב לזוז לסייבר ריקת, יש נזלת, חייב לזוז. ביי, תהיה חזק. אם כן, עמותת רופאים לזכויות אדם הכניסה לעזה רופאים שיסייעו לפצועי ההפגנות. העבירו גם ציוד רפואי שיסייע לבתי חולים בעזה. היחידה לתיאום פעולות הממשלה בשטחים אמרה, כניסת הרופאים לרצועת עזה מתבצעת כמאמץ למניעת הידרדרות הומניטרית. ועיריית תל אביב, שבין היתר תורמת לעמותה ואומר, מדובר בשירות חיוני שלצערנו לא ניתן בצורה הולמת על ידי הממשלה. שמעון, למה הממשלה ביד אחת שולחת את הצבא להגן על הגבול, וביד שנייה זרוע אחרת שלה מאשימה אותה שהיא לא מספקת פתרונות הומניטריים ברצועת עזה? תשמע, המועצה האזורית מטה בנימין רצתה לעזור בנושא התיישבות ליישובים ולהפגנות. בית המשפט היו עתירות וכל זה, ואמרו למועצה האזורית מטה בנימין, אתם לא יכולים לעסוק בדברים שלא קשורים למונציפלי, לחזק את ההתיישבות. שים לב, מועצה האזורית מטה בנימין. עיריית תל אביב לוקחת כסף ונותנת לארגון הזה שיעזור למחבלים שבאים ומסכנים את החיילים שלנו על הגדר. מפגינים. זה לא סתם מחבלים. מפגינים. מי שמגיע לשם, מחבל. מי שמניח מטענים שם. שנייה, בוא נשאר אותה, אבל עזוב. שנייה. לא, אבל... זה טירוף, לא מפגינים. מפגינים. לא, מי שמחסה על אנשים ששמים מטענים על הגדר הוא לא מפגין. שימון. הוא מחבל. זה חמאס, הוא ארגון טרור. שנייה, ארץ. אבל תן לי לשאול, בוא נעביר אותה. בלי צעקות. אז תן לי לדבר. אז בוא ניקח אותה לשאול. לא, תן לי לענות לימה מפגינים. החמאס מוגדר כארגון טרור. זה ממש לא משנה. והחמאס שמארגן את זה, זה מחבלים. מה זה משנה? אנחנו... לא, היא אומרת מפגינים. מי שמתקרב לגדר, מה זה משנה? בוא, אני רוצה להבין אותך. הניסיון שיצר את הצעדה הזאת, כי זה הצעדה שכולם מחבלים ורוצחים. מה הם רוצים לעשות? מה הם רוצים? יש שם גם הפגנה. שמעון, תראה, בכל זאת חזרתי, אני מבין שהייתה פה עירית, אז אתה חושב שאני לא המנחה. אבל אני המנחה. אתה רוצה אני קם עליך עכשיו? אני שולח עליך. אני מבינתנו לא מבינה מה הבעיה שלכם. מה הבעיה שלכם? מה הבעיה שלכם? הם אויב! אויב! הם אויב! אוקיי, יש שם גם מפגינים שהם לא רוצחים ממחבלים עם שבריה כזאת? יש שם! אנחנו לא שואלים לעצמנו לעזור להם? זה עושה לנו טוב מבחינת נקודות בחוצה עולם? מה הם רוצים לעשות? מישהו עומד עם תת מקלע ומרסס אנשים בלי אפשר להגיד משהו? צה"ל, יש לו את השיקול. הוא מבחין בין מחבל לבין מפגין רחוק. אני לא מבין מה השאלה. בוא נדע לשיטתכם. אני רוצה לשאול את השאלה. בארץ המושלמת שלכם, אוקיי? מה קורה? יש אנשים פצועים, מדממים, אין שום ציוד רפואי בעזה, ואנחנו עומדים מהצד ולא עוזרים להם? זה ישמח אותך? זה יעשה לך טוב? איך דבר כזה יעשה לך טוב? מה הם לוקחים את הכסף ובונים מנהרות? את מסירה מהמחרות, לא צדקת. לא, שמעי. את יוצרת הפקרות. אני יודעת, אני אבין לך. מה אתם שומעים? תן לענות לה. אבל בן בן צחו. תן לענות לה, בשקט. מה שאת עושה, אני אנח ותעניין. אני חייב לה. את יוצרת מצב. תאריך, תאריך. שאת מסירה את האחריות מהחמאס, שבמקום שיקח כסף, ויקנה פלסטרים, ויטפל באוכלוסייה שלה וספק להם מים, הוא משקיע במנהרות 800 מטר בטון, כי אחרי זה יבואו צדיקים כמוך ויגידו, איפה המוסר היהודי? בן אדם שוכב על הרצפה ומדמם, ואין אינפוז שבשבילו, ואתה מצפה שאני אשאר את החוצה חמאס? אתה יודע מה הטיעון הבא? איפה הטיעון שלך? הטיעון הבא? אי אפשר להבין אנשים... אתה יהודי! מי שבא לגדר ומסגור את הלצאות, אני אשאר לך את התסריט הבא, כי התסריט הבא בעוד 20 שנה, הרי. כן. זה את תדרשי להכניס את כיפת ברזל בעת מלחמה. או די, גם כן. להכניס את כיפת ברזל, להגן על האזרחים התמימים הפלסטינים. אוקיי? לייצר משוואה כזאת שלא נפגע באנשים את מינים. זה בדיוק מה שיקרה. מה הבעיה שלך עם טיפול רפואי? מה הבעיה שלך עם אדם פצוע ולא רוצה להגיד שזה טיפול רפואי? אני רוצה להגיד משהו. כי זה תקציב. אני רוצה להגיד משהו. זה בכלל לא מעניין אותי. כל הדיון הזה, כן מחבלים, לא מחבלים, כן מפגינים, לא מפגינים, זה לא משנה. יש אנשים פצועים בצד השני, יש אצלנו אנשים עם מצפון שלקחו את השבועה שלהם, ההיפוקרטית, והם הולכים ורוצים לעזור לאנשים פצועים, הכל בסדר. אני, שנייה. איפה עובר הגבול? שנייה.
תנו לי לנהל את הדיון, בבקשה, אני רוצה לך שאלה. לא, באמת, אם אתה בא ואומר, נגיד, מפגין תמים, נפצע, כן, אבל אם זה איש חמאס, אם זה איש חמאס שאמון על אמנת החמאס, רגע, וסעיף 7 בחמאס, שאומר שכל יהודי ביום הדין, מאחורי האבנים והעצים יקראו לרצוח אותו, אז בעצם למה לא, למה שבאמת היו צריכים לשלוח גם טיפול רפואי לחיילי הוורמאכט, חייל וורמאכט פצוע, אולי באמת היה צריך לעצור, נכון? כן, אומרים, תקשיבי דנה, הם לא אומרים אנחנו רוצים, אנחנו רוצים שיעשו את עזה סינגפור. הם אומרים את זה, הם רוצים לחזור לבית שלי. הם לא מעניינים אותי, הם מעניינים אותי, הם רוצים להרוג.